Salut à tous, nous sommes toujours au parc d'Ashdod. Pour ceux qui ne connaissent pas, eh bien là maintenant vous allez connaître. On est avec un personnage de la ville, incontournable par ici, moi c'est ce qu'on m'a dit. Il s'appelle Oren Tuil. Bonjour Oren Tuil. Bonjour. Voilà, c'est le directeur de la Hevrat Ironit. Alors Hevrat Ironit c'est quoi? C'est un endroit qui s'occupe de culture, de loisirs, d'éducation informelle et en fait tout ce qui rentre dans ces activités passe par vous. Par toi, parce qu'on est en Israël, on se tutoie. Par nous. Par vous. Okay. Par moi, par nous. Alors, vous êtes Ashdodien, on peut dire ça comme ça? Oui, je suis Ashdodé je suis né à Ashdod, vécu à Ashdod, tout Ashdod. Voilà, tout Ashdod. Oui, 49 ans, Ashdod. Et comment ça se fait que tu parles si bien français? Ben, mes parents, ils ont insisté que je parle français à la maison, et avec mes parents, et avec ma grand-mère, et mon grand-père, et mes oncles. Et je parle avec mes cousins qui sont en France, de temps en temps. Vous avez fait une alia Non, j'ai pas fait alia, je suis né à Ashdod. Les parents? Mes parents, ils sont montés à Ashdod vers, je crois, 1968. Du Maroc? Non, du Tunis. Tunisie. Mais ils sont venus de la France, directement. Ils sont passés de la France. Ils sont venus de Tunis, France, Ashdod. Ok. Alors, il paraît que tu adores Ashdod. Moi, j'adore. Plus que j'adore, oui. Ouais, pourquoi? D'abord, c'est à cause des gens. C'est des gens c'est des gens spéciaux. Ça, c'est premièrement. Deuxièmement, je crois que Ashdod, il a une, comment on dit, c'est comme un grand salade avec des gens qui sont très spéciaux. Là, chacun dans sa communauté. Alors, ça fait une très grande communauté qui est très riche et rav tarboutit. Multiculturelle. Voilà, multiculturelle. Voilà. Ok. Donc ça, c'est ça qui te plaît. Ça, c'est un. Deuxièmement, maintenant, quand je suis déjà dans la mairie et je vois ce qu'on fait et pour la communauté, alors je crois qu'il y a une possibilité qui est immense. Tu vois, immense. Il n'y a pas de... Chaque chose qu'on veut faire pour la communauté, on peut le faire parce qu'on a le droit ou on a la possibilité du maire. Parce qu'il aime faire pour la communauté. C'est quelque chose de très, très agréable. Ouais, donc il a envie que la ville d'Ashdod progresse, que la ville d'Ashdod se développe. Se développe, bien sûr. Parce que pendant des années, c'est resté un peu une ville un peu dortoir, qui avait une image un peu ville de retraités, où il n'y avait pas grand-chose à faire. Peut-être. Non, moi je crois pas. Ça a beaucoup changé. À les 12 ans que je suis dans la mairie, ou ce que je fais, je crois peut-être ça se voit de dehors, ça se voit comme ça. Mais quand tu le vois de l'intérieur, c'est pas comme ça. Parce que on fait beaucoup des activités pour les enfants, pour les jeunes, pour les 18-45. Ok, 18-45, d'accord. Les personnes âgées. Alors, on le fait. Alors, quelle est votre fonction? Qu'est-ce que vous faites au quotidien? כל מה שאנחנו נוגעים בקהילה, זה החלק שאני אחראי עליו. וזה כל היופי של הסיפור. וזה מה שעושה את זה טוב, זה מה שעושה את זה בכיף. והנקודת הראות שלי, שאלת אותי מה נקודת הראות שלי, c'est à cause mes parents ils sont venus à 68 et quand moi j'étais à peu près à 3 ans, 5 ans, 6 ans avec ma grand-mère, avec mes parents, je vois ce que maintenant les émigrants, les difficultés des émigrants. Et alors moi j'essaye de les fachettes, laquelle, de faciliter les choses avec les émigrants. Je crois qu'on a fait des très grands progrès. Et quelle est la plus grande réalisation, la chose dont vous êtes le plus fier d'avoir fait? חוג לכל ילד. למשל עכשיו את כל העניין של ילדים שהם עולים חדשים מצרפת, אנחנו נותנים להם את התוכנית שגם משרד החינוך אחראי, כלומר אחראי לזה דרך החברה למתנסים עם קליטה, אנחנו עושים את הנושא הזה של החוגים, שהצלחנו להגיע כמעט לכל הילדים. השנה הזאת זו שנה שהתחילה באמצע השנה, אז אנחנו הגענו ממש למספרים יפים. אני חושב שבשנה הבאה אנחנו נגיע למספרים הרבה יותר טובים, ונוכל להגיע לכל בית שכל ילד יקבל את החוג במחירים מאוד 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 סמליים. זה הדבר הראשון. דבר השני, מכיוון שיש הפרשי תרבות
בין מה שקורה פה בארץ לבין מה שקורה בחוץ לארץ, ההורים בצרפת מרגילים שהילד נמצא במסגרת עד השעה 5, 6, משהו כזה. פה זה קצת אחרת, ולכן הם חושבים שאני מנסה למצוא להם את הפתרונות כדי שיקבלו מענה, ההורים ובעיקר הילדים יקבלו מענה, שהמענה הזה ייתן להם את אותו תחושה או את אותו מענה כמו שהם היו מקבלים אותו בחוץ לארץ, אם כי זה בזוויות אחרת וזה בנגיעות אחרות. למשל, מועדוניות לבני הקהילה, שהיום יש הרבה מאוד תוכניות לבני הקהילה הצרפתית. אז אנחנו מנסים להגיע לאותם בני קהילה או ילדים ונוער שלא מקבל דרך כל המסגרות האלו. עכשיו בדיוק סיימנו פגישה לגבי מועדוניות, אנחנו פותחים עוד 2 מועדוניות לבני הקהילה הצרפתית בשיתוף עם הרווחה, בטח ראיינת אותם. אנחנו עושים את זה גם בשיתוף הרווחה וגם בשיתוף עם קליטה, וגם יש לנו מועדוניות שאנחנו עושים את זה עם עמותות עם אב. אז כל הדברים האלו זה בעצם משדרג את הטיפול בבני הקהילה הצרפתית. Est-ce que tu penses que les immigrants de France apportent beaucoup de choses? אז אני אגיד. באופן עקרוני, אני חושב שזאת זכות גדולה מאוד בכלל למדינת ישראל לקלוט עולים. זו זכות ענקית. אשדוד התברכה בזכות הזאת בזה שהיא מקבלת גם את בני הקהילה הצרפתית. זה דבר הראשון. הדבר השני שחייבים לומר, זה שיש לפעמים גם מורכבויות, אבל אם אני מסתכל על כל 3,000 אנשים, ואני לא מכיר את כולם, אבל אני מסתכל על נקרא לזה, על האנשים שאני פוגש אותם, אז האנשים שהם יוצאים מן הכלל. זאת אומרת, אתה רואה אותם בכל מרכזי התרבות, אתה רואה אותם צורכים תרבות, אתה רואה אותם צורכים קהילה. יש אנשים שהם מאוד רוצים גם לצרוך את התרבות של הצרפתי, ואנחנו עוזרים להם. כל מה שאנחנו עושים בחברה העירונית לתרבות, אנחנו עושים פעילויות שגם מדברת לתרבות הצרפתית. זאת אומרת שאני לא רואה, בעין שלי אני לא רואה קהילה שבאה עם דיפיקולטי. כל קהילה או כל עולים שבאים, יש להם איזשהו מרכיב שנקרא לזה שפה, מנטליות, תרבות, אבל אני גם נולדתי פה בארץ, גדלתי עם הורים שבאו עם מנטליות צרפתית, ועד היום אני חווה את זה. אני חושב שהנושא הזה הוא כל כך, יש יותר יתרונות מאשר חסרונות, בוא נגדיר את זה ככה, הרבה יותר יתרונות מאשר חסרונות, וזה מה שעושה את זה הרבה יותר מעניין ומאתגר. On comprend qu'il y a des avantages, beaucoup d'avantages quand on grandit, parce que quand on est jeune, c'est parfois compliqué, on rentre à la maison, tout le monde parle français, la télé est en français, et on rentre à l'école, on parle en hébreu, mais on comprend pas tout de suite את צודקת, כשאני הייתי ילד זה לא היה ככה. כשהייתי ילד, je parlais l'hébreu, à la maison on parlait français, les choses ont changé aujourd'hui. Maintenant, quand je rentre maintenant chez mes parents, je vois la France. Ils sont à la maison, ils sont comme à la France, ouais. Mais quand ils dehors, quand Israël, ils ont le soleil d'Israël et l'actualité française. C'est compliqué. C'est compliqué, c'est נכון. אבל זה... Et ce serait pas mieux d'injecter plus de culture israélienne justement avec ces francophones? אז זהו. אז אנחנו עכשיו למשל, בשנים הראשונות ניסינו והקפדנו ללכת על מגמות שבהם לעשות פעילויות רק לצרפתים. אוקיי. בשנים האחרונות אנחנו עושים הרבה יותר אינטגרציה. זאת אומרת, אנחנו עושים מועדוניות משותפות, חוגים משותפים, פעילויות משותפות, נותנים להם לטעום גם מהנושא הישראלי. למשל, ניתן דוגמה, בחג המוזיקה האחרון, אוקיי. אז בחג המוזיקה... Parce qu'il y a la fête de la musique à Ashdod? Il y avait la fête de la musique, עשינו אותה בגלל הצרפתי. אוקיי, c'était sympa pour tout le monde. pour tout le monde. עשינו גם עמדה, או עשינו מופע, שהוא היה מופע גם של צרפתים. אוקיי. לתרבות הצרפתית. אבל בסך הכל, כל הפד למיוזיק, זה היה לכל הקהילות. צריך לתת להם ניגוע בהכל. כל אחד אוהב גם נקרא לזה, את התרבות ממנה הוא בא. זה מאוד טבעי, מאוד הגיוני. ולכן בעניין הזה אני חושב שעושים את זה, עשו את זה נכון. וזה גם ממשיך ככה. Est-ce qu'il y a un projet que vous allez peut-être démarrer ou que vous avez déjà entamé, qui vous tient vraiment à cœur en dehors de ceux dont tu as déjà parlé? תראי, אני בא מעולם הקהילה. מאוד חשוב לי שהקהילה דוברת הצרפתית, היא בעצם תהיה אינטגרטיבית לעיר אשדוד. כל מה שאני חולם בראש שלי, כל מה שאני חולם בראש שלי, כל מה שאני חולם בראש שלי,
זה בעצם שאותו ילד שעולה לארץ, יקבל את מלוא ההזדמנויות כמו שאני קיבלתי, ושהגעתי לאיפה שאני הגעתי, בזכות, נקרא לזה, בזכות החינוך הישראלי, בזכות התרבות הישראלית, בזכות עיריית אשדוד. זאת אומרת, כל מה שאני רוצה זה לתת את מגוון האפשרויות לאותם ילדים שהם נמצאים פה באשדוד. אני חושב שהמבחן שלי זה המבחן האולטימטיבי. כלומר, אני רוצה החלום שלי זה שכולם יוכלו לקבל את אותו הדבר מינימום כמוני. מינימום כמוך, ça veut dire quoi? מינימום זה אומר הרבה חוגים, הרבה פעילות, הרבה מובמנט ג'נס, הרבה תנועות נוער, הרבה חינוך, תרבות, הרבה מתנסים. זאת אומרת, כלומר, לקבל את כל מה et mettre de l'argent, mettre des budgets pour aplanir les difficultés financières, parce qu'il y a certaines familles qui sont en difficulté, parce que ça coûte cher tout ça. נכון. כל הדבר הזה עולה כסף. עיריית אשדוד, ראש העיר, מקצה לזה את מלוא הכסף, על מנת לתת את מלוא האפשרויות, א', לילדים לקבל את החוגים, ב', את התנועות הנוער, ג', לקבל פעילויות קהילתיות, הרצאות ומופעי תרבות. מופעי תרבות אנחנו עושים מהבוקר עד הערב, לא רק מופעי תרבות בשביל לקבל את התרבות הצרפתית, או כלומר לחזק אותה בשביל הכיף, אלא רגע, אנחנו עושים גם פעילויות שהן פעילויות ישראליות, וישראליות כמו למשל טיולים, הכרת הארץ, מורשת, שפה, כל הדברים האלו, אנחנו מנסים לעשות את זה בקטע הלא פורמלי, לא אולפנים הפורמליים. אולפנים הפורמליים זה מצוין, אבל ללמוד למשל מה שאולי גד הסביר לכם, איך מסתכלים על ניירות מהמדינה, איך מתפללים, מה המשמעות של כל דבר כזה. זה מחזק את הזהות של בן אדם שנמצא פה בארץ, והוא היה בא מהתרבות. J'ai entendu que vous avez mis en place un ulpan à partir des livres de prière, c'est-à-dire que les Français qui débarquent savent prier, savent lire, mais ils comprennent rien de ce qu'ils lisent. Parce que tu sais, dans le livre de Bassidour, il y a en hébreu et en français. Alors il lit en français, mais il ne comprend pas ce qu'il lit. Ouais, il lit la traduction, mais il ne comprend pas. Alors la traduction, c'est très bien, ça c'est un. דזיאמו, עכשיו אנחנו הולכים לאולפן שמדבר בנושא של איך כל המסמכים שמגיעים מהמדינה, איך לקרוא אותם. דבר שלישי, זה אנחנו רוצים הרבה שהם יכירו את ארץ ישראל. אז אומנם זה גם גמלאים, עכשיו אנחנו עושים את זה עם בני נוער, ילדים, כל מי שאנחנו חושבים שצריך להכיר את המורשת פה בארץ הזאת, אז זה חייב להיות. אנחנו עושים גם קבוצות של נוער שעושות הכנה לצה"ל. יש פה איזושהי קבוצה פה באשדוד שבאה מצרפת ועושה פה עם ישיבת ההסדר. יש פה נוער אחריי שעושה כל מיני פעילויות שהן פעילויות שמדברות לנוער כדי להכיר את הארץ, ולאחרי ברגע שנכנסים לצבא, זה כור היתוך מצוין. Tu as conscience que ces jeunes qui arrivent parfois entre 15 et 18 ans, juste avant l'armée, c'est parfois très difficile pour eux. Oui, c'est très difficile. Et c'est pour ça que vous avez mis tous ces programmes en place pour les aider, pour les sauver, pour pas qu'ils changent de... נכון, ויש גם, אני יודע שיש מרכז פה הכוונה לצה"ל באשדוד שגם מלווה אותם. Ok, les accompagne. C'est pas que on les jette וזהו, תודה רבה, תסתדרו בצבא והכל בסדר. צריך ללוות אותם, זה מורכב. זה לא פשוט, בעיקר להורים. כי הילד ברגע שהוא נכנס, גיל 15-18, הוא מנטליות, לוקח לו קצת זמן, לוקח לו דברים, הם לא נותנים לו דברים מסובכים. לפרעון לא כל כך מבינים מה קורה. היום זה הרבה יותר טוב. היום מסבירים להורים, הצבא בא אליך הביתה, מסביר לך כל מיני דברים. זה הרבה יותר טוב ממה שהיה פעם. וגם התקשורת השתפרה, אייפונים, כל מה שקשור בניו-מדיה, סטודיו קליטה, נכון, סטודיו קליטה, כל המידע שמגיע לציבור, זה חייב להיות. Ok, bon, alors, c'était très sympa de vous avoir parce que de ta voix, on a parlé, on s'est dit vous, on s'est dit tu, on l'a fait à l'israélienne, on l'a parlé en français, en hébreu, c'est parfait. Parfait. La prochaine fois... Qu'est-ce que tu peux souhaiter à tous ceux qui vont peut-être choisir Ashdod comme ville d'intégration? א', לבוא לאשדוד. ב', לא לוותר לשום דבר, לשום קושי. לא לוותר. קשה, אני יודע שקצת קשה, אני יודע את זה. לא לוותר ולבדוק עם האנשים שנמצאים גם בחברה העירונית, גם בעירייה, איך אפשר לעזור כדי שזה לא יקרה. אני מספר סיפור. On va terminer comme ça. אני מספר סיפור אישי. יש לי בדודה שעלתה מחוץ לארץ. אוקיי. עם ילדים. קשה מאוד עם הבית ספר. אנחנו עשינו את כל המאמצים כדי לסדר צהרון, כדי לעזור, כדי, לא באשדוד.
לא באשדוד. אני יודע את הקשיים שעוברים על משפחה, שהיא משפחה שכרגע עלתה עם ילדים, ואני אומר לא לוותר. כי ברגע שמוותרים, בעוד 20 שנה מצטערים. היום זה קצת קשה, בצבא יש דבר כזה, משפט שאומר... Alors il faut trouver de l'aide, il faut taper au port, il faut pas lâcher. Je demandais gentiment. רגע, יש נקרא, בצבא זה נקרא, קשה באימונים, קל בקרב. Ok. Tu sais que ça veut dire? Bah oui, dur aux entraînements et facile au combat. קשה בהתחלה, פה קשה אולי בהתחלה, אבל אחרי זה זה זורם, זה יותר טוב, זה יותר קל, ובסוף אנחנו בארץ ישראל. אין כמו ארץ ישראל. ובאשדוד. אין כמו ארץ ישראל באשדוד. אין, לא תמצאי. Merci beaucoup, enchanté en tout cas, et merci d'avoir répondu, et à bientôt, vous êtes le bienvenu chez Studio Qualité. Merci, תודה רבה, להתראות בהצלחה. ביי ביי.